ערב טוב, אנחנו מדליקים כאן עוד מעט נר שלישי של חנוכה עם החבר'ה היקרים של מתנדבות ומתנדבי פעילות ופעילי מרק לוינסקי היקרים שעובדים כאן במסירות מדי ערב בין 7-9 ופשוט דואגים שאנשים ששקופים, שכולם מפקירים אותם, אוכלוסייה מאוד מאוד גדולה של מבקשי ומבקשות מקלט שנמצאים כאן וגם הומלסים וגם נרקומנים וכל מיני אנשים שנמצאים כאן בשולי החברה ושכולם שכחו אותם ואף אחד לא באמת דואג להם והם מגיעים לכאן ובערב יש להם ארוחה חמה וזה בזכות אנשים שמגיעים לכאן ונותנים ממרצם, בעיקר מליבם מביאים אוכל שהם מבשלים באהבה, ככה בסירים ביתיים בבית שלהם חלק מהאוכל הזה מקוששים ממסעדות שנרתמות ותורמות ועושים כאן מעשה של חסד, מעשה שהוא באמת טוב זהו, אנחנו בהמשך נדליק איתם נר של חנוכה כרגע, אתם יודעים, אי אפשר להדליק נר על בטן ריקה אז קודם כל כל מי שצריך לאכול יאכל ואחרי האוכל אפשר יהיה לעשות גם, להתפנות גם לחגיגות ונגלה לכם בסוד גם שלאורלי פלדהיים אחת משני המייסדות של מרק לוינסקי, אישה מאוד מאוד מסורה, יש שם ממולדת, אז היא יודעת שיש לה ממולדת, אבל היא יודעת שהולכים לחגוג לה כאן, אז בהמשך ככה תהיה פה הדלקה חגיגית של נר וחגיגה, אבל אנחנו פה לא רק בשביל הדלקת הנר, אלא גם כדי קצת לדבר על מרק לוינסקי וקצת לחשוף אליו ולדבר קצת עם מתנדבים פה. וזהו, ונגיד שהדלקת הנר הזאת היא הדלקת נר שתביא אור לגן, קודם הייתה כאן הדלקת נר אחרת שקצת הביאה חושך, אני חייב לומר, הייתה כאן הדלקת נר של מפלגת עוצמה לישראל, כן, יש חיה כזאת, אנחנו מדברים על המפלגה של מיכאל בן ארי ושל חבר הכנסת ארי אלדד ושל ברוך מרזל ושל איתמר בן גביר ועוד כל מיני אנשים מהממים כאלה שבאו לכאן להדליק נר וללבות שנאה וזהו, וזה עבר ככה חצי בשקט ובאיזשהו שלב ככה הגיעו לכאן גם פעילים שהתנגדו להם ועמדו שם והתחילו שם דיונים וגם ויכוחים וגם צעקות, אבל זה כבר מאחורינו וזו הייתה הדלקת נר לא כל כך שמחה, לפחות לא מהצד שלנו ואני חייב להגיד שגם לא מהצד של חלק מהאנשים שהשתתפו שם, שביטאו הרבה כאב וקושי עם זה שהמציאות הזאת שבה כל הפליטים מרוכזים בשכונות שגם ככה סובלות ממצוקה ובעיות היא מציאות לא פשוטה, היא מאוד מורכבת, היא לא קלה למי שנמצא כאן, היה שם הרבה תסכול וכאב גם זהו, זה מה שהיה לי להגיד על זה כרגע אבל אנחנו כאן כדי באמת לתת את כל תשומת הלב למרק לוינסקי אני רוצה להגיד שזו משימה קצת מורכבת לצלם כאן, כי אנחנו מצד אחד רוצים לחשוף, ומצד שני אנחנו לא רוצים לפגוע בכבוד של אנשים שבאו לכאן לאכול, ואתם יודעים, הם לא מוצגים בתערוכה. אז אנחנו ננסה לעשות את המיטב, אני מקווה שלא נפגע באף אחד, גם לא באף אחד מהצופים. ואם יש לכם הערות, אתם מוזמנים לכתוב לנו אותן בצ'אט וככה להעיר לנו. אנחנו נקבל את זה באהבה, כל ביקורת היא סבבה. וגם אם אתם רוצים להגיד דברים אחרים, יש לנו צ'אט, תכנסו אליו, תגיבו, אנחנו כאן. זהו, אנחנו נתחיל לתפוס פה ככה פעילות ופעילים וקצת שיסבירו לנו מה זה מרק לוינסקי. ליטל נשמה, מיטל נשמה. אני נשמה, כשאתה מראיין אותי לא עם האור הזה בעיניים, יש לי אפילרס. אני מראיין, אין ברירה. בא לכם, פתחנו שידור ויש לנו כבר כמה צופים, ואלן, ואנחנו עם מיטל דנון, ואנחנו עם מיליון, שלום מיליון. שלום, שלום. והם מקסימים, ואתם רוצים קצת לספר לצופים שלנו שאולי לא מכירים מה זה מרק לוינסקי, למרות שאני לא מאמין שיש צופים שלו הזה. אבל לא, כל יום זה צופים אחרים. הם גם ידברו, אני רוצה שהנה, נתחיל ונזרום אליהם. יקרים שלנו, מרק לוינסקי זה אחד המקומות היחידים בעיר הזאת שמיישמים את המשפט אדם לאדם אדם. ולא אדם לאדם טורף, כמו שהיה כאן קודם? לא, ההגדרות שלנו לאדם זה שונה קצת. אנחנו בעצם פה כבר כמה אורלי? 9 חודשים? לא, 10 חודשים. נכון. אני זכרתי, זה לא נפתח בינואר? ב-15 בינואר התחלנו, ב-21 היה דף פייסבוק. וואלה, עוד מעט שנה. עוד מעט שנה. עוד מעט שנה. אז מה, צחקו קצת. אנחנו באים לכאן כל ערב. אנשים שלא הכירו אחת השני לפני כן. היי, תראו, עדיין מגיעים עם סירים, עם סירים, אני רק מראה ככה תוך כדי. אנשים מגיעים עם סירים מהבית, ועם הרבה אהבה, זאת חנה רזה מהממת, לא פחות. אנשים שבאים לכאן ממש כמעט מדי ערב, מכורים, מכורים לסירים, מכורים לעשות טוב לאנשים אחרים. סירקואליסטים. סירקואליסטים זה הגדרה יפה, הגדרה יפה. סירקואליסטים. זהו, סליחה. אהלן, חנה, מה שלומך? יש פה כל מיני אנשים שאוכלים מכל הצבעים המינים וזה המכנה המשותף של כולם זה בעצם שניים אחד זה אוכלוסיות חלשות שהמדינה מפקירה באופן מגמתי שניים שכולם בני אדם, לא משנה באיזה צבע העור שמכסה אותם וזהו
התחלנו בתור מפעל להזנה, היום כבר חברים שלנו, אנחנו משתדלים לעשות גם דברים שהם מעבר להיות הצד הנותן והצד המקבל, אנחנו עושים איתם כל מיני ג'מים, כל מיני דברים אחרים, בעיקר חוזרים מכאן עם לב מלא. כאילו זוכרים שהאדם הוא לא רק בטן, הוא גם אדם, הוא גם מוח, והוא גם רגשות, והוא גם... נכון. נכון, והחיים שלו קשים, והוא צריך גם דברים לרוח. זה באמת הדבר הנפלא שקרה פה, שמדיאלוגים ברמת הכפית והצלחת, זה הלכו לדיאלוגים ברמת מצוקות אישיות, ברמת תחושות, ברמת רגשות. למדנו להכיר אותם, הם למדו להכיר אותנו, יש לנו פה אהבות גדולות. כן, נכון. מיליון, אחי היקר. מיליון, you want to tell us something about Mark Levinsky? What is Mark Levinsky for you? What do you do in Mark Levinsky? The Mark Levinsky people, fine people, what every day 7 o'clock, the food. The people not food, one people not working every day. The Mara Rebinski look today, the oras, lekem, hummus, the pine, today. The people Mara Rebinski every day, Tuda. Yeah, okay. And תגידי, מה הביא אותך למשל להתחיל? כאילו, הרי זה התחיל איכשהו, נכון? משהו הביא אותך לפה הפעם הראשונה, מה? האמת שזאת הייתה התקלות מקרית בפייסבוק, ומהערב הראשון שהגעתי לפה היה לי מאוד קשה לעזוב. אני חייבת להגיד שהיו תקופות שלא הגעתי כי החורף שעבר היה מאוד מאוד קשה, היו לנו פה מאות אנשים. זה משהו שהוא גם מאוד מתיש רגשית. היה פה מצב שהיה חסר אוכל בחורף שעבר. נכון. האוכל היה נגמר באמצע התור, וזה רגע מזעזע לכל בן אדם. כן, כשמישהו רעב ואתה אומר לו, נגמר. אתה אומר לו, אוקיי, זה שלפניך קיבל ומצטערים, אבל no more food. השנה, תודה לאל, זה עדיין לא קורה, יש לנו המון מתנדבים חדשים בכל צוות האוכלוסייה. זה לא גוף עם איזה אג'נדה פוליטית, זה גוף עם אג'נדה הומניסטית איתם. זהו? אוקיי, טוב, תודה. מאושרים להיות פה איתם כל יום. כן, אנשים יקרים. גלי אלופת העולם. גלי, את מסכימה להגיד לנו כמה דברים? מה אתה רוצה לשמוע? אהלן, גליה. אהלן, גלי, למה קראתי גליה? היא אמרה, אני, כן, אני מעוות, לא אני קורא לילך, כל מיני, סתם. גליה, אנחנו מסדרים לחדר מצב, וככה קצת, תראי, אנשים מכירים את מרק לוינסקי, הוא פועל שנה, אבל קצת, לא יודע, אולי משהו יותר מהזווית האינטימית שאנחנו פחות מכירים. אני חושבת שמה שאתה מצלם פה משקף הרבה יותר מכל מה שאני אגיד על באמת סוג של אחדות. כן, זה מרגש במיוחד לנוכח התמונות שהיו פה קודם, שעה קודם. אז לא ויתרנו, חיכינו שהגשם יפסק, ואין כזה דבר. הם כל כבר כמעט שנה הם מקבלים לאכול, הם קבלו גם היום, אנחנו לא מפחדים כל הימנים והפשיסטים. זהו, כמו שאתה רואה, כולם ביחד, כל אחד יודע את המקום שלו, את התפקיד שלו, כולם עוזרים, כולם מביאים אוכל. זה קורה ערב ערב. נכון, וזה מקסים. מה הביא אותך למשל להיות חלק מהפרויקט הזה? מה דוחף אדם לצאת מביתו ערב ערב כמעט? אני התחלתי עם זה לפני 5 שנים שהיא הייתה את הנגלה של הפליטים. אוקיי. אני וחברתי היינו עוסקים מכל החברים בערבים, ואז היה לגיטימי, פתחו להם מקלטים והכל, אז היינו מחלקים. ואז נודע לי שגם פה, ולפני שהמרק, הייתי מגיעה באופן עצמאי לגמרי, עם עוד בחור. והמראה היה קשה ביותר, וטיק טק הבנתי שיש פה התארגנות, ואז הצטרפתי. עכשיו, את אורלי אני מכירה משנים עברו, אז גם הכל התחבר לי, אבל גם באתי עוד לפני, רק באתי בשעות אחרות, והיו פה תורים מטורפים, וההתחברות של כולנו למקום אחד באמת יכול לתת מענה לכולם, אם אוכלים פעם, לפעמים פעמיים, לפעמים שלוש. מדובר פה על חלוקת בגדים גם, שמחות, שינה. איזשהו קשב לצרכים שלהם בצורה הוליסטית, נכון? גם לא רק צורכי גוף, לא, גם... כן, כן, גם לדברים של עבודה ועניינים רפואיים, לאיפה להפנות אותם. אנחנו לא רק מאכילים אותם, מנסים לדבר איתם, לראות מה קורה, אלה שמדברים ב... עושים מוזיקה ביחד. זה בימי שישי, נכון. בג'אמים שלי, בימי שישי בצהריים. שזה הכי מרגש אותי, כי זה כאילו משהו שאומר, אדם לא חי על הלחם לבדו, זאת אומרת, הוא צריך גם משהו... אז אנחנו משתדלים, מי שנמצא פה, אנחנו באים, אנחנו רואים את הדברת של בערך שעתיים, שעתיים וחצי. כן. שגם השם נמצא קצת, ונשמע אותם, מה שאפשר. כן. הם יודעים שעכשיו זה לא רק הפליטים, זה גם אני העיר. נכון. ואנשים מבוגרים. יש פה הומלסים שקופים בגן, שאף אחד לא רואה אותם, חוץ מ... הם תמיד מקבלים, הם לא עומדים בתור. כן. מקבלים מאחור, גם מגיעות לפעמים משפחות עם פוסעות, משפחות יהודיות. כן. יודעים שזה קיים פה ומגיעים, וזה בסדר, מבחינתנו
כולם בני אדם, אין שום בעיה. אז מה, לומדים פה דברים על השכונה שאולי בשכונות אחרות לא מכירים? זאת אומרת, את יודעת, העבודה מלמדת פה? אני לא יודעת אם אני לומדת על השכונה, אני לומדת פה על בני אדם. אוקיי. וצעירים, מבוגרים, באמת כל הקשת, כולם ביחד באותה מנגינה, וזה מה שחשוב, וזה באמת מה שנותן תקווה ואור. כבר מדברים על חנוכה, וזה באמת מקום מאוד מרגש כל פעם מחדש, כבר כמעט שנה, כולם ביחד. כן. מה, גלי, את יכולה ככה סתם לבודד איזה רגע או משהו שרגש אותך מאוד כאן? אוי, יש פה המון רגעים. דברים קטנים כאלה ש... אני אגיד לך, קודם כל זה שכולם אכלו פעמיים ושלוש, אני פולניה, אני מסופקת עד הגג. אני מבסוטה לגמרי. על חבר'ה שבאים ואומרים תודה ואוספים את הזבל, חבר'ה שפתאום, אני זוכרת, החודש הראשון כולם היו עם פרצוף, שזה היה נורא להסתכל, מה שנקרא פרצוף שואה, והם כבר באים ומחייכים וצוחקים ופתוחים. כן, יש משהו בידיעה שזה קבוע, שזה לא גחמה של בן אדם אחד, אלא שאתה... גם אם הם רואים כל היום, הם יודעים שיש, והרבה מאוד הם... זה עוגן של ביטחון. ברור. נכון. אז מספיק החיוך שלהם, אז זה מרגיש לי כל פעם כבר שהם אומרים תודה, למדו להגיד תודה בעברית. ועוד יותר מרגיש לי שהם לא אוהבים את זה, הם אוהבים את זה. כאילו כבר יש... שזה לא רק במקום ההישרדותי, זה כבר מקום של טעם אישי. ולפעמים יש לנו את האפשרויות האלה, לא תמיד. כן, זה מקסים. תלוי כמה האוכל מגיע באותו יום. והכי הרבה, מה שמרגש אותי, זה ההצטרפות של כל הזמן עוד ועוד מתנדבים. יש גם אנשים שנשברו למשל בדרך? בטח, בטח, יש שחיקה נוראית, תראה, זה גם כלכלי. כן. אנחנו מוצאים פה לא נכון, מעט כסף נכון. ודלק, ואנשים שבאים מרחוק. אבל אנחנו מצליחים לשמר איזשהו גרעין מאוד חזק, עם הרבה יחסי ציבור כן. בפייסבוק, אם אפשר לקרוא לזה. כן, לא, שזה חלק מהעניין של לתחזק דבר לגמרי. כזה. כי... אבל באים חדשים גם. כן. זה נורא כן. משמח ומרגש. אני זוכר שמשהו רגש אותי, פעם באתי לכאן וראיתי משפחה, הילדה הייתה במדי צופים, היא כאילו בדיוק גמרה איזושהי פעולה בצופים, הם באו עם סיר מהבית וכאילו עמדו וחילקו, זאת אומרת, כאילו הם באו לא רק לתת וללכת, אלא... זאת אומרת, היה פה איזה מפגש עם איזה מין אזרחות טובה כזאת של אנשים שפשוט... לגמרי, וגם יש אורגניזציה מאוד מתוקתקת למר"ג. כן. יש מערך, יש כן. מערך שבועי. סיכום משמרת. יש מערך יש סיכומי משמרת. זה מתקתק יפה מאוד כן. ובלי הרבה עניינים. כן, מה, זה מקסים. כן. זה מקסים. והמקום הקשה הזה זה נקודה של אור, באמת. אחד הבודדות כאן. לגמרי, זה גם אור עבורנו, זה לא רק אור עבורם. כן. לאור כל מה שקורה. כן, טוב, תודה גלי. בבקשה. נמשיך ככה קצת הלאה. אתם שומעים, אנחנו... תכף נדבר כאן עם עוד מתנדבים. זהו, קצת מסובך לצלם פה, כי אתם יודעים, אנחנו לא רוצים כל כך להראות אנשים עומדים בתור לאוכל. חנה, שלי, בא לכם אולי לדבר איתנו קצת? אנחנו עושים פה היום גם הדלקת נר חגיגית מכאן, וגם שידור כזה קצת שקצת עושה, שם אור על מרק לוינסקי. יאללה, נו. מה? אבל מה, עם מצלמה. חנה, ספרי לנו קצת על... אנחנו עם חנה רזה, מדהימה, אחת הנשמות היותר טובות בגינת לוינסקי. באמת צנועה, לא? כן, כן, היא באמת, אבל... וחנה, מה, ספרי לנו קצת מה, מה... את מכורה, את מה... איך אמרה לי קודם מיטל, יש כאן סירקוהולים, נכון? אנשים שהם מכורי סירים. אורסקוהולים. אורסקוהולים. אז מה, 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 מה עושה לך, כאילו, להיות חלק מהפרויקט המיוחד הזה? לא יודעת, זה לא עניין של התמכרות, זה לא תמיד מתאים לך ולא תמיד נוח כן. לך, זה סוג של מחויבות שלקחתי על עצמי. כי מה? מה... כי האנשים צריכים לאכול. הכי פשוט. הכי פשוט. ו... מה, חנה, מה נגיד מרגש כאן? לא יודע, דברים קטנים כאלה שעושים לך, לא יודע, כבש בלב או... מרגש, היי קריסטינה. מרגש שיש ענות ושאנשים באים ומביאים אוכל. מה זה נקרא אנשים מביאים אוכל? אנשים פשוט מבשלים בבית? אשכרה מההתחלה, כן, אנשים מבשלים בבית. אנשים רוכשים אורז, פסטו, כל מה שצריך ומבשלים בבית. ובאים הנה עם סירים. זה כל יום, וזה כל ערב, וזה לא תמיד מתאים, וזה לא תמיד נוח, אבל זה באמת סוג של מחויבות להיות לצד אנשים שהם אנשים מדהימים,
כן. שהם מרגשים בפני עצמם. את מדברת על הפליטים עכשיו? כן, על הפליטים. מה מרגש, נגיד? מרגש את האצילות שלהם. תראה, הם בסך הכל חלקם פה ישנים בגינה, אתה לא תדע להבחין למי יש בית ומי לא. נכון. הם תמיד מסודרים, הם תמיד נראים נקיים, הם תמיד נראים, הם לא נראים כמו הומלס קלאסי. יש להם סוג של כבוד כזה. אתה רואה ש... כן. איך הם נראים? כן. וכל הסדר הזה, וכל העדינות שלהם, איך שהם מסתדרים בתור, ומה הם לא מתנפלים, ואם נתת להם נגיד שלושה פרוסות לחם והם לא ממש רעבים, הם תמיד יחזירו. נורא מתחשבים. כן. דברים קטנים שמזכירים ש... זה בני אדם, כאילו, זאת אומרת, במובן העמוק של להיות אדם. כן, לגמרי. מעבר לזה, במשך הזמן אתה מכיר את חלקם אישית ושומע על החיים שלהם, על כל הכבוד שלהם, על הסיבות שהביאו אותם מן וחלק גדול מהזמן, אני אישית עסוקה בטלפונים על לפתור בעיות של התעמרות יומיומית בחיים שלהם. מה למשל? עכשיו בדיוק יש לי קשר עם מישהו שעבד באיזה בר בצפון תל אביב והוא החליט לא לשלם לו, ויש כאלה עוד המון. זה קורה המון, זהו. שפשוט מעבידים אותם תקופה או יום, ומחליטים שחבל על הכסף. ולא משלמים להם. הם מעיפים אותם מדירות, מסייפים להם תעודות במשרד הפנים, דברים מהסוג הזה. יש את כל הדרום סודנים שאי אפשר לגרש, למשל. אז אי אפשר לגרש, אבל הם פה, אבל הם גם לא יכולים לעבוד. ויש את אלה שהם לא דרום סודן, אם הם מערי הנובה או על הגבול של דרום סודן, אז כשהם באים לחדש ויזה, להם פשוט מזייפים את התעודות. אומרים להם שהם ממקום אחר. כן, אתה מצלם את התעודה שלהם בכניסה ואתה רואה שהם ממקום מסוים, מצפון סודן, וביציאה הם כבר הפכו להיות אזרחי דרום סודן. כדי שאפשר יהיה לגרש אותם? לא, אי אפשר לגרש אותם כי זה אנשים שמסיבות הומניטריות. נקבע שאי אפשר לגרש אותם. אז למה משנים להם את התעודת זה? את אבל לא נותנים להם... לא, את הרי הנובה אי אפשר לגרש כי הם... רגע, זה בלבול בה. כן. הרי הנובה אי אפשר לגרש כי זה צפון סודן. אוקיי. מזייפים להם את התעודות. שהם פשוט... דרום סודן כדי שאפשר יהיה לגרש אותם. לא, אי אפשר לגרש כי יודעים אוקיי. שהם צפון סודן. הבנתי. אבל מזייפים להם את התעודות כדי שהם לא יוכלו לעבוד. אוקיי, הבנתי. כאילו כשאלי ישי אמר שהוא ימרר להם את החיים, הוא אשכרה התכוון לזה, הוא ימרר להם את החיים. אמן הרשע. לגמרי, אני חייב להגיד בחוסר אובייקטיביות שאני גאה בו. לגמרי אמן הרשע. כן, זהו, באמת אמן הרשע. הוא סוג של, שאומרים בכל דור ודור, עומדים עלינו לחלוטנו. אני אשכרה רואה מול העיניים את אלי ישי ואת ביבי ואת ליברמן. אני באמת חושבת שהם שליחים שבאו לחלוט אותנו, אחרת אני לא מבינה מה הם עושים. בכל תחום, לא רק בעניין הזה. כן. ממש חורבן בית. כן. חנה, את יודעת ככה, אנחנו נמצאים פה בשכונה שהיא אחת הקשות, אני חושב, יש אומרים אולי הכי קשה בתל אביב. ואני שואל כאילו, את יודעת, הרי לא, באים לפה גם ישראלים, זאת אומרת, המציאות ש... אני חושב שרוב התל אביבים לא חשופים למציאות כאן. יש דברים שלמדת כאן על המציאות באזור הזה מלהיות כאן, דברים שרואים ו... כן, גם בגלל שאני קשורה איכשהו לשכונות, יש לי קצת משפחה פה. אוקיי. ויש לי כמה חברים פה. אני לגמרי ערה להפקרה שלהם. כן. וחלק מזה זולג גם למרק, זאת אומרת, אתם צריך להגיד שבעצם אתם מספקים אוכל לא רק לפליטים, מגיעים לכאן עוד אנשים ברור, ש... ברור, כן. חלק מהתור של האנשים שבאים לאכול זה אנשים שחסרי דיור, כן. חסרי בית ששנים כאן במתקני משחקים ו... יש פה אישה שישנה במלמצ'ות באופן קבוע. יש פה עוד כמה שישנים בחוץ בכל מיני מקומות ובאים לאכול פה. טוב, אנחנו נמשיך, אנה, תודה. תודה על ה... תודה ששיתפת אותנו קצת. בואו נציץ קצת ככה יותר מקרוב. אנחנו פה, יש לנו היום אחת המתנדבות, אמורה להיות מוכרת לכם קצת, שחקנית שרית בינו אלעד, היא מתנדבת חדשה כאן, היא סיפרה לנו קודם, אולי אחרי זה נדבר איתה קצת. והנה אורלי היקרה, אורלי פלדהיים, שבעצם מהיוזמות של מרק לוינסקי. טוב, את המנות! רק חופשי. רק
אני בעצבנת אכזרית, אני בעצבנת אכזרית. אני בעצבנת אכזרית. איפה מגבונים הזה? אין, יש מגבונים באפור, יש מגבונים באפור. בארגז האפור. בארגז האפור. אני עושה בידור. בידור הריגה? אתם תכנח לא טוב עכשיו. אורלי, יש מצב תוך כדי שאת מחלקת לשאול אותך שאלות קטנות כאלה? זה מטורף או... כן, אחרי זה, בסדר. טוב, אנחנו לא נפריע עכשיו, רק נצלם כאן קצת, זה מוגזם באמת. רואים, יש כאן... זה נס חנוכה שעוד לא רואים, יש נזק ממש קשה. תעשי נזק. זה מאוד יגיע, אתה... אנחנו ככה, יש פה גם ילדים מהשכונה ש... באים לכאן כי זה מגרש משחקים השכונתי. אני רוצה שתיים, אני רוצה לדעת. יש פה מין טיקטוק כזה של אנשים שכבר יודעים מאוד מאוד את מלאכתם ועושים אותה ככה מהר ויעיל ועם הרבה רוחב לב, אני חייב לומר, רואים את זה כאן בכל תנועה של היד או של הגוף. ומי שמצטרף אלינו עכשיו, אנחנו במרק לוינסקי, הדקת הנר תהיה אלן קריסטינה, מה שלומך? חיבוק. חזרנו מהמספטה הציבורית. כן. עדיין חיים. אני אומר שאנחנו עם הדקת הנר אנחנו קצת מחכים, קודם יגמרו פה את מלאכת ארוחת הערב, וכשכולם יהיו פה עם בטן מלאה ושבעים ומבסוטים, אז ידליקו פה נרות, וגם נחגוג פה עם הולדת לאורלי פלדהיים, אחת משני מייסדי הפרויקט המאוד מיוחד הזה, שחוגג את היום עם הולדת. מה, מיליון? You want to talk with me? אנחנו עם מיליון, מיליון הוא טיפוס במובן הטוב של המילה כאן, יש לו שפה מיוחדת, צריך קצת להבין אותה, יאללה, דבר איתנו. מי מיליון, סמרה רבינסקי, אברי די, מי מטל, מי מי סיסטר פיין פיפל, סמרה רבינסקי. אוקיי. וואט פלופלם מי, וואן טיים וורקינג, וואן טיים לא וורקינג. יו. יא. אוקיי, לפעמים אתה עובד, לפעמים אתה לא עובד. יא, אברי די, מטל מי, זה האוס, זה אפרטמנט, זה מני, זה פן, מטל, מי האוס. אוקיי. יא, מי באמת, ספר על קשר מיוחד איתו ועם בינו לבין מיטל, שהיא אחת המתנדבות הבולטות כאן. קשר מיוחד ככה של תמיכה. Yes, go go on. זה מיטל, פיים פיפל, וואט, איירון, זה מרה רבינסקי, פיפל, איזה לאב. כן, אנשים פה מלאים אהבה. Today, look, the people, one people, the Israel people, the Balagan. רגע, מיליון מספר על, אתם יודעים, ממש מאחורינו, בגינה שרואים ברקע, ממש לפני שעה הסתיים פה טקס הדלקת נרות בחנוכיה ענקית ועם הרבה הרבה ככה שנאת זרים, שנוהל כאן על ידי אנשי מפלגת עוצמה לישראל, מיכאל בן ארי, ברוך מרזל, איתמר בן גביר וכאלה, שפשוט באו לכאן וממש בצורה מאוד מאוד בוטה ופרובוקטיבית לנוכח פליטים שחיים כאן בגן, בעצם קראו לשלוח את כולם הביתה. Yeah, go on. Yeah, the problem what the people, the black people, the, today the problem. Yeah. What the Israel people, one people look, the Israel people, where from? From Ethiopian, from Russia, from Arabic, the people, the Israel. Today the people what? The Israel people? No, the Israel people know these people. Yeah. What? Okay, the look, the Bible look, the, where? The Jesus Christ of Jerusalem, okay, the today people come this country, the Ayud people, know these people today, Ayud people. מיליון אומר לנו שהוא חושב שהאנשים שהגיעו לכאן היום הם לא באמת יהודים, כי הם יהודים אז הם אמורים לקרוא מה כתוב בתורה, בתנ"ך. ושיש כאן גם בין היהודים, יש אנשים שהגיעו מכל מיני מקומות, יש ביניהם אתיופים, יש ביניהם שהגיעו מרוסיה, יש ביניהם אנשים שהגיעו מכל מקומות, יש כאן ערבים בינינו, ושהשנאה הזאת שהייתה כאן היא נראית לא הגיונית, פשוט לא הגיונית. Today the problem every day what? The Israel, okay, one time look, the Israel people, one time know the Israel, Germany, everything, they come,
גם הישראלים באו מכל מיני מקומות, פעם הם לא היו ישראלים. Yes. Me, the people, the Sudan people, the Eritrean people, no, the Payam people. Was a אנחנו Eritrean... אנשים טובים, למה מתנהגים אלינו ככה? כן, the Eritrean people, Hitler, the Sudan yeah. people, Hitler, no Hitler, the Payam okay. people. Look, okay. today what? Papa, what Papa? The Balaka? Yeah. Not good. Every day. How do you feel when you see these people saying go home, go home? Everybody? Yeah, the people today, park, the Shakur, today the people Hitler, yeah. The Balagan, Big Balagan yeah. today. This is not good. What? The people Hitler? No Hitler. Yeah. Yeah. No Hitler. The Eritrean people, the Sudan people, no Hitler. The people today? No, I don't know. The people look. No. Iran. Yeah. The people. They're good people, yeah. you say. They're working people. Yeah. What's the problem? Not good. What? Our people? What are our people? Yeah. No? This everything Israel, the country Israel, the Arabic, Amharic, yeah. that's great. Fine. The fine Russian. Today the people, not good people. Yeah, not good people. תודה מיליון, תודה. שמענו את מיליון שככה בשפה מיוחדת שלו, ככה, אני חושב שהצליח לבטא וגם להמחיש כשיש לך דברים על הלב, שום מחסום של שפה לא באמת עוצר אותך להגיד אותם בסוף. שרית? שרית, נציק לך כמה מילים? להציק לך טיפה? מה, את אמרת שאת חדשה פה, זה, די, אני לא אלה שהציקו לך אז קודם. תגידי מה, זה התנדבות ראשונה או שכבר התנדבת כמה פעמים כאן? פה? כי אמרת שאת חדשה, לא? אני חדשה פה. חדשה ממש התנדבות ראשונה? לגמרי. ואיך היה לך? היה מקסים. מה עשה את זה? מה? מה עושה את זה, מקסים? זה שאני מפתחת לעצמי כל מיני יכולות של הגשה ו... וואלה. מה? אבל מה מביא אותך? מה מביא אותך, נגיד? סתם לתת רוח גבית לאנשים המדהימים האלה. אין דווקא. לא, אבל כאילו, את יודעת, יש מיליון מקומות להתנדב בהם, ובסוף בן אדם בוחר אחד, אז למה הלב שלך הביא אותך, נגיד, לכאן? בן אדם לא בוחר אחד. היום בחרתי פה, מחר אני בוחר במקום אחר, ובחרתיים במקום אחר, ואולי יום אחר כך אני אחזור לפה, ו... לא, אנחנו יכולים להמשיך לדבר. כן. אנשים יכולים להמשיך לדבר, להגיד חרה, איך, זה, לא טוב. אוקיי. קשה, למה הם עושים? או לעשות קטנות. ומה, יש איזה תובנה קטנה או משהו ככה שמתחדד מנגיד אפילו רק להיות פה כמה שעות, לא רק בהתנדבות, בכל מה שראית כאן בגן, החלק קודם, עכשיו, את יודעת, פתאום להסתובב פה. אני לא רוצה להגיע לייאוש, כן. כי הגעתי ממנו הבוקר. אוקיי. אני רוצה... מה זה הגעתי ממנו הבוקר? קברתי חברה בבוקר. רוצה... אנחנו מדברים על ענת גוב. כן, אני רוצה... לתקווה. הצלחתי לשכנע שני אנשים שהמיקום של ההפגנה שהם בחרו היה פרובוקטיבי. אוקיי. ומעליב. כן, נזכיר למי שמצטרפים אלינו עכשיו, רק שהייתה כאן קודם, לפני בערך שעה, הסתיימה כאן הדלקת נר, סוג של הפגנה, הדלקת נר לחנוכה. זו הייתה של... הפגנה לכל דבר, okay. הפגנה מכוערת, ונאמרו דברים מכוערים בעיניי. של מפלגת לא עוצמה זה. לישראל. ש... זה מפלגה? כן, הם רצים לא לכנסת לא... עכשיו, הם עוד לא מפלגה כי הם לא נכנסו, אבל הם מתמודדים, כן, הם נרשמו כמפלגה. כן, אה? אז אוקיי, אז באת מהייאוש ואחרי זה נתקלת כאן בשנאה ואז עברת לצד הזה ופתאום מה? ופתאום אני מבינה שכאילו אין מקום אחר בעולם שאני רוצה לגור בו. וואלה. כן, כן. כאילו יש פה אנשים... פה פוגשים את הלב. עם לב ענק. ו... מה יותר טוב? וואלה. כן, זה נכון. אז זה סיום... ובאמת לא צריך להזיע, כאילו... אנחנו לא יכולים לשנות את כל העולם בבת אחת. אז זה סיום טוב ליום שככה התחיל עצוב והמשיך מבאס שם ו... כן, מישהו סיפר לי פעם סיפור, ספר? בטח. אין לנו דדליין? לא, אנחנו לא, בערוץ אחד. לא עומדים לנו... לא הולכים לפרסומות, לא עוברים לפרסומות אצלנו. יכולה כמה שאתה ילדים... שהכל בסדר. שני ילדים תופסים פרפר. אוקיי. והם מחזיקים אותו ביד, ואחד אומר, בוא נלך לרב, נראה אם הוא חכם. נשאל אותו אם הוא חי או מת. ואז, אם הוא יגיד שהוא חי, נמרח אותו ונראה לו שהוא מת. אם הוא יגיד שהוא מת, נפתח את הידיים והוא יעוף. הילד השני מתלהב, יאללה, בוא נלך לרב, הולכים לרב. רבי, רבי, רבי. כן. יש לנו פה פרפר ביד. מה אתה אומר, הוא חי או הוא מת? אז הרב מסתכל על ילד אחד, מסתכל על הילד השני, עוזר לילד הראשון, ואומר להם, זה בידכם. אם תרצו, יחיה. אם תרצו, ימות.
אוקיי, אז גם פה את אומרת שזו בחירה שלנו אם להיות בני אדם או... כל הזמן, כל דקה, כל רגע. תודה שרית, יצאנו עם כוונה של אור לחנוכה אפילו, לא? קצי. תודה, תודה. מה, את רוצה לדבר איתנו? יאללה, ספרי, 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 ספרי. אני רוצה לדבר בדיוק. באמת? יפה לך? אוקיי, טוב. אחלה, אתם רואים, יש כאן גם מתנדבים שעושים את זה מדי ערב כמעט, כבר כמעט שנה, ויש כאן גם אנשים שהגיעו לפעם אחת, אולי ליותר. יכולים, נזכיר לכם שיש לנו צ'ק, אתם יכולים גם להגיב אלינו בלייב. פשוט כנסו, כנסו... אם אתם במקרה צופים דרך G14, וואלה, אני לא זוכר כל כך איך עושים את זה, אבל בעיקרון נכנסים לשם, וכשלוחצים, רואים, יש צ'אט, בקיצור. אתם יכולים להגיב אלינו אם אתם יודעים איך, לשאול, להעיר, לבקש, אנחנו נשתדל להתייחס. בא לך לדבר איתנו קצת? אנחנו קצת מספרים היום על מרק לוינסקי. סיימנו כאן. רואים, קשה להפריע להם כשהם בשוונג של ה... זה סיום. הסיר הזה. אין כאן להם המון המון פליטים, הגשם השוטף שירד כאן קודם קצת הבריח חלק מהם, אבל כן, היה כאן, היו כאן אנשים שבאו לאכול. מה, להיום סיימתם? עכשיו זה כבר כאילו לשמור למחר? לגנים אנחנו נכנים. מה, ספרו קצת. מה זה לגני הילדים? לגנים... אנחנו עוד קבוצה. די, תראי מה, תראי. אוקיי. עצינו! צבעת אותו. יאללה, עוד קבוצה ש... קבוצה שעוזרת לעלייה הפליטים. אתה זוכר שבסוף אפריל נשרף ספרו להם? כן, הגן של בלסינג? כן. כן. אז הקמנו אותו מחדש, הוא לא נשרף. אוקיי. מה זה נקרא, הקמנו אותו מחדש? הוא נשרף על כל מה שהיה בו? עזרנו להם לסגור מקום חדש, כי גם בעל הבית השליח אותם. כשאת אומרת הגן שנשרף, את לא מתכוונת סתם נשרף, את מדברת על הבקבוק תבערה שהושלך בשכונת שפירא. כן. בקבוקי תבערה. בקיצור, הם עמדו באמת שוקת שבורה, מכיוון שגם בעל הבית שנשרף לו הנכס דרש לפנות אותם. אוקיי. ואז התארגנו, הכל דרך הפייסבוק. מה, פשוט פרסמתם הודעה שזקוקים למה, לתרומות? אני העליתי סטטוסים שאנחנו מחפשים להם מקום ותרומות כסף ותרומות ציוד. כן. וב-1 ביולי פתחנו להם גן חדש, פשוט אנחנו עוזרים להם לזכור, וציידנו אותו, ואנשים שיפצו, הכל מתנדבים שיפצו אותו, והוא הגן שאנחנו קוראים לו הגן שלנו, כיוון ששם אנחנו משקיעים המון המון עזרה. בנוסף, יש פה עוד כמה גנים מסביב שאנחנו עוזרים להם המון בתרומות ציוד, באוכל, וזה... הנה, דינת לוינסקי נסגרה משמרת תורה. עכשיו נשאר אוכל. האוכל הזה יגיע לגנים. כבר שלחתי לגן שנמצא פה, בפסאז', שהוא מין חדר קטן, בלי חלונות, וזה גן נורא מסגר. זהו, למי שלא יודע, כשאנחנו אומרים גן, ויש לכם בראש תמונה של גן ישראלי, זה ממש לא גן ישראלי, זה בדרך כלל... חלל שאין חצר למשל, נכון? אין חצר, אין כלום. בגן של בלסינג יש. גם זאת הייתה חורבה ששכרנו, והיה לנו ימיים וחצי פשוט להעמיד אותה על הרגליים. והכל עשו אנשים בידיים. מדהים. וזהו, כרגע אנחנו עוזרים בערך ל-200 ילדים מתוך ה-2,000 שיש פה. כן, אבל זה מדהים, אבל זה 200 ילדים. אבל הכוונה היא להתרחב עוד ועוד. כן. ואין פשוט, אין גבול לטובלס, בתוך כל הרוע, כמו שאתה רואה פה, אין גבול לטובלס. כן. לא אמרת לנו איך קוראים לך. אני יעל גביר. נכון, יעל, אנחנו חברים בפייסבוק, אבי ברכרמן, מה נשמע? אני, אוקיי. אתמול דיברתי עלייך עם חדווה, הייתי איתה כל היום, היה לנו יום משותף, כן. את יודעת שהיא דודה שלי. לא, לא חיברתי. נדבר על זה אחר כך. נכון, היא כבר מיד. נדבר על זה אחרי זה. על מה שאיננו, זה היה? היה. ותדע לך ששרון
כן, אני יודע, אני יודע, אני יודע. מיטל, איפה הם? לא, רגע, אבל אם את מספרת, כל מה שאת מספרת עכשיו נכנס לסרט, אז רק אם בא לך. זה ממש לא שייך לפה. כן, אנחנו רק נגיד, מותר להגיד עלייך משהו, יעל, מי את, למי שלא יודע וכאלה? אני עיתונאית בביוגרפיה. נכון. יעל עיתונאית בידיעות אחרונות, מפרסמת הרבה טורי דעה וכותבת ומסקרת. איזה תחומים ככה היום? מפציצה בסטטוסים. נכון, מפציצה בסטטוסים מקסימים בפייסבוק, נורא מרגשים תמיד. ובידיעות יש איזה תחום מסוים? לא, אני עזבתי את ידיעות לפני 6 שנים, אבל עדיין הזמינו אותי ואני כותבת שם בקביעות. זהו, נכון, אני ראיתי מאמר דעה שלך לפני שבוע, לפני שבועיים. אני החלטתי בהחלטה אידיאליסטית שאני לא רוצה להישאר בעיתונות. ואני בעיקר מלמדת תקשורת, יותר תקשורת חדשה. איך לייצר בעצם דיאלוגים, שיתופים עם עוד אנשים למען מטרות שאני מאמינה בהן. מתוך, כשזה בעצם לקחת את הפרקטיקה שאת משתמשת בה וללמד אותה בעצם. אני ממש, איך אומרים, הבנתי מה שביום אחד למחרת אני מלמדת. מדהים, מדהים. לא, כי זה באמת כלים שהרי כל ההתארגנות הזאת קמה בזכות התקשורת החדשה. נכון? על זה לא דיברנו. אולי, את היית כאן מההתחלה של מרק לוינסקי? כן. אז מה, תגידי אולי בכמה מילים, אנחנו כבר ככה רוכבים רגע על הגל הזה של... לא, אני יכולה רק לומר לך שמרק לוינסקי, בלי מרק לוינסקי לא הייתי מגיעה להקמה של הגנים עם האנשים שלי. זה נתן כל כך הרבה השראה, הרעיון הזה שאתה יכול לפרסם סטטוס. באמת לפתוח... שמניע אנשים, ומניע מאות אנשים, אלפי, כאילו... שמניע המון המון אנשים. וגם לאורך הזמן, זה לא בדיחה. נכון. פה מחזיקים מעל שנה, אני זוכרת בחוק שעבר, היו בהחלט ערבים שהוציאו מעל 800 מנות. וואו, נכון. מדהים, מדהים. ואגב, אני יכול להגיד לך, יאל, אני הייתי כאן חודשים לפני זה, בגלל שהיינו מעל לוינסקי, והיו כאן אנשים מופקרים, זאת אומרת, היינו מגרדים קצת מהמסעדות כדי שיהיה, אף פעם לא הספיק, זה תמיד היה ייאוש כזה, ו... יש המון עזרה, גם ממסעדות, עכשיו אגב לגנים. כן. אני רגע על הרקע גם מצלם את ההתארגנות פה, יעל, לזה שעוד מעט חוגגים פה עם הולדת וגם מדליקים פה נר, אבל תודה, תודה, יעל גבירץ. עוד מעט תדלק פה חנוכיה. סליחה, אני תפקוע פה. היו לנו 2! לא מדי. טוב. רגע. טוב, תכף ידליקו. מה, שלי לא... איפה חנוכיה? לא יודע, דחפנו אותה איפשהו, לא? סתם, שנדליק 2. אוקיי, בטח קבורה פה איפשהו. לא, אני מניח שהיא פה, אבל היא בטח קבורה איפשהו. אני אסתכל אחרי זה. אנחנו... הנה, אני רואה אותה. כן, היא שם. רגע, תוך כדי גם מחלץ פה איזה חנוכיה. רגע. אבא, רגע, שנייה, סליחה חברים, אני מחלץ פה חנוכיה. הנה, הופ, יש חנוכיה. והנרות שלה שנפלו, רגע, 1, 2 ו... טוב, 2 נרות זה גם טוב. היי, אנחנו עוד מעט נדליק פה חנוכיה, ויש פה חגיגת יום הולדת לאורלי שכולם ייהנו ממנה. מיטל? יש לכם עוד נרות? כי יש פה עוד חנוכיה. לפתוח? רגע. לא נורא, נדליק אותה לפחות סמלית. רגע. תודה, עוד 2 רק, יש כבר, תודה. יש פה כבר 2. רגע, אנחנו תוך כדי מתפעלים פה חנוכיה. רגע. אוקיי, אז הנה, הבטחנו, אתם יודעים, הבטחנו שתהיה פה גם הדלקת נר, אז הנה, יש פה גם הדלקת נר. אתם מוזמנים להגיב אלינו אם משהו כאן, לא יודע, נוגע בכם, אתם רוצים להגיד משהו, לשאול משהו, להעיר משהו, קיצר, מה שאתם רוצים. אנחנו כאן בשידור. אם מתנדבות ומתנדבי מרק לוינסקי, יש פה שולחן חגיגי, גם כחנוכה, גם כי לאורלי פלדהיים, אחת מייסדות מרק לוינסקי, יש היום עם הולדת. חוגגים לה, ואתם רואים, זה כבר קהילה, זאת אומרת, יש פה אנשים שכבר קשורים אחד לשני בעבותות של עשייה, ו... הנה. מקסים, פשוט מקסים, כאילו, יש פה אהבה, זה בעיקר מה שמרגישים כאן. כמו שקלטתם מיליון טיפוס במובן הכי כיפי ומקסים של המילה. אלה ליאור, מיטל, שם... אתה רופא עוגות?
אני יכולה לארגן לי יום הולדת מחדש? כן. 3, 4, היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת, הנה קלת השמחה. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Mamma Teresa! Mamma Teresa! רפי! היי! אנחנו רוצים רגע... יש גם פרחים אני רואה, נכון? הרבה אהבה יש פה. עוד שפה. נמצא פה גם קפה או שמפניה או מה שזה. כל אחד שיהיה לו כוס ביד, תמלו כוסות. רק החיוך הרחב הזה שווה הכל. אנשים שישנים פה בחוץ, שהחיים שלהם לא פשוטים. אני רוצה להגיד משהו. בזמן שמישהו פה או כמה אנשים התנדבו למלא את הכוסות ביין, זה לא נורא מפתיע שאורלי נולדה בחנוכה. ושהיא... אם אני אגיד רגע משהו מהלב שלי, הביאה, מהלב אי אפשר לצעוק, הביאה הרבה אור לחיים שלי ואני חושבת לחיים של כולנו עם הדבר הגדול הזה שהיא הקימה. אני מאחלת לך אורלי את כל הטוב, כל הטוב שאת מביאה לעולם שיחזור אליי. אני אוהבת אותך מאוד. עכשיו מי שרוצה לברך בלי לפקוד מוזמן. זה לא יקרה. לזדרוביה, לחיים, של צחה. רגע, לא נכון. לחיים, חנוכה שמח, מזל טוב. ומה עם להדליק נרות? אוהבים אותה, אורלי. פנטרזה, דולמי, דולמי. איפה חנוכיות? לא מדליקים אותם כי יש רוח, אני חושב. יש מישהו שעוד רוצה לברך? כן, מי רוצה לברך? ואנחנו רוצים גם לשיר איזה שחנוכה אחד, לא? הנה, אודי רוצה. אודי רוצה. אודי רוצה לברך. אודי ספיץ'. בבקשה, אודי. יש לך מצית לשם? בוא נדליק את ה... פני. שיהיה כזה חגיגי. פני. לא, אין. את עובד שאני אעביר לך את המיקרופון? גלי, יש לך... אה, מעולה. הנה, לקט נרות. עוד כמה צילומים ואז... לא, אני רוצה... לא, ממש מחזיק, אה? טוב, רגע, קודם אודי ידבר ואחרי זה אנחנו נעשה. עשינו את זה גם נראות. אודי. זה לא מחזיק כאן. קודם כל, יש פה שילוב מנצח. גם חג, אנחנו חוגגים את חג שיש בו ניסים, על פי המסורת, ואני חושב שעצם זה ש... אורלי וגם יגאל שכרגע לא נמצא פה וכל האחרים שנרתמו
למיזם המדהים הזה. בכל יום שהגיעו הנה, בגשם ובימים חמים ובימים קשים, מתוחים, יצרו נס יש מאין, וזה משהו ש... זה משהו שהזכויות, קודם כל זכויות הבכורה ליגאל ולאורלי, והתרומה של העשייה המיוחדת הזאת ביום יום לכל אחד מאיתנו היא לא ניתנת לשיעור. וזה שאנחנו עוזרים לאחרים, אנחנו מחזירים את הכבוד לעצמנו, כבוד שאנחנו ביום יום קשה לנו למצוא אותו מסביבנו. אורלי, שיהיה לך כוח להמשיך את הפרויקט הזה למרות התנאים הקשים, ואנחנו נעמוד לצידך ונעזור לך. אני חושבת שמהיום זה אור לי, וזה צריך להיות אור לכל. אור לנו. אור לכל. אור לכל. אור לכל. אורלי. אני אוהבת אותך. נר שלישי. ואת יודעת, זה הכל נכנס פה. ושתהיה ילדה טובה ושתקשיבי מה שאני אומרת לה. אורלי, my name you know אורלי, מאם תרזה. יא מאם תרזה. זה Jewish מאמא תרזה. זה גלי. אני יכולה להציג את ההתחלה של הברכה של גלי? אני מאוד אוהב. אני נורא נורא מתרגשת. חישלו, לקחתי עוד אחד, עוד אחד. כי ניסיון זה בריא. אני נורא מתרגשת, ואני מתרגשת שזה קורה היום ולא ביום היום הולדת הלועזי. כי... כי ההורים שלי מאוד חסרים לי, והם חגגו לי בחנוכה. אצלנו, הדוסים, אין תאריך ללועזי, יש רק תאריך עברי, וכפליים כסלב, נר שלישי של חנוכה, זה היום הולדת שלי, מאז ומעולם, ורק שבגרתי... דבר עליך, רפי. למדתי שבכלל יש יום הולדת לועזי, זה בערך קרה בצבא, ולא יכולתי לבקש בכלל בכל השנה הזאת או החודשים המרגשים האלה של כולנו ביחד, חבורה כזאת מופלאה ומרגשת של אנשים שכל אחד מהם הוא כל כך עמוק בלב שלי וכל כך אני יודעת ש כל דבר שצריך ושאני צריך באיזשהו אופן או אני אבקש, כאילו יש לי, פתאום התגדלה לי המשפחה לקנה מידה שבחיים לא היו לי, לא הייתה לי. ואני ממש מודה לכולכם מאוד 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 מקרב הלב על זה, על החגיגונת הזאת. וזה מתאים דווקא היום, שהיום הזה הוא עם החרות שבאו פה לעשות את הפשיזם שלהם ולא קרה מזה כלום, ואני מקווה שנצליח באמת בכוחות משותפים להביא למקום הזה קצת יותר אור ממה שיש בו, וזה עבודה סיזיפית, כמו שכולנו יודעים, אנחנו כאילו... אנחנו כבר מצליחים, לא נצליח. לא, בסדר, שנצליח יותר, כי זה לא רק פה במרק, זה בכלל, היכולת לעשות את זה היא רק דרך סיזיפיות ועקשנות והתעקשות על הטוב ועל לראות בני אדם אחרים. ואני נורא מודה לכם שאתם רואים אותי, ממש. אז מישהו רוצה? מי רוצה? יאיר, כל אלה ששמה מאחורה.
נציגות הרשויות, אתה רוצה? יחידה מתוקתקת, כמו שאתם רואים, שהיום קצת מרגשת לחגוג. אורלי, הכשר בדץ והשבחתי האישית. אני רוצה, אורלי, בואי תדליק. בגץ, שלח זה. מה, בעגה אשכנזי? כן. מי נתן לי? כן. אוי, בואי, תגני על זה, כי זה לא יחזיק, אורלי. ולברכת... ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו, הצילנו לדין של חנוכה. אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לחטאינו בימים ההם בזמן הזה. לא נשיר את השיר הזוועתי, אבל אפשר לשיר את הנרות הללו שאנו מדליקים, הנרות הללו שאנו מדליקים, על הניסים ועל הנפלאות ועל התשועות ועל הנבונות שעשית. הבטחנו הדלקת נר מרגשת, לא ידענו שהיא תהיה כל כך מרגשת. תודה, נשמה, נותנים לי פה יין בתוך כדי. בימים ההם, בימים ההם, בימים ההם, בזמן הזה. בדרך לכאן, הסברתי לנעמי שהיום זה מאוד מתאים לשיר את בנו חושך לגרש. נכון. אז יאללה. בנו חושך לגרש. בידינו אור ואש, כל אחד הוא אור קטן, וכולנו אור איתן, סור החושך על השחור, סורה מפני האור, סור החושך, סורה יכול לשים עוד פה. יאללה, הוגות, ביתן, תגידי לחלום. בטח, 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 וכל ערב מדליקים נר עם פרויקט מהפכני אחר. לפעמים שולחים לנו וידאו, לפעמים אנחנו מגיעים לשדר כמו הערב, אבל בכל ערב, בכל אחד משמונת הנרות, אנחנו נדליק נר, שהוא לא סתם הדלקת נר, אלא איזושהי וריאציה של בנו חושך לגרש, או בנו אור להרבות, אם אנחנו מדברים בתודעת בעד, במקום אחר, בעיר או בארץ. אז היום לא יכולנו לבחור מקום יותר מתוקן, ובטח בערב כזה שהתחיל במין הדלקת נרות גזענית, באותו מקום בדיוק, כמה מטר מפה, ונמשך באמת בתקופת של כמה עשרות נשים ואנשים טובים שהגיעו לכאן פשוט להרבות טוב. אנשים עפו כאן עוגות, אנשים בישלו כאן בבית כדי שכל מי שנמצא בגן הזה, ישראלי ולא ישראלי, צבע עור כזה או אחר, גיל כזה או אחר, יש לו בית או אין לו בית, כולם יהיו שבעים, לפחות ארוחה אחת חמה ובטוחה, שהם יודעים בוודאות שיש להם. זה מרגש, באמת, זה מרגש, זה לא מובן מאליו המציאות הזאת, כל האהבה. תראו, תראו, פשוט רגעים שבאמת הלב נצבט, הלב נצבט.
הדברים הקטנים האלה. זה הדברים הקטנים האלה שכמעט לא נעים להתערב בהם, אבל צריך. אורלי, מסכימה להגיד לנו משהו בתוך ההתרגשות? מה, קודם כל ככה לשאול אותך אולי, להרים לך להנחתה. מה, יש מקום יותר טוב לחגוג בו את היום הולדת? ממש לא. מה, נכון? ממש לא. טוב, חשבתי על זה. זה המקום עם האנשים. נכון. אני מאוד נרגשת. את נראית זורחת, אני חייב להגיד, באמת, וזה מקסים. מה, אורלי, שנה, זה לא פשוט שנה. כן, עוד מעט שנה. איזה מקום יש לזה בחיים שלך? אני יודע, אבל אני שואל בשביל מי שלא יודע. מקום, זה... שליחות זה מילה מתנשאת ולא נכונה, אבל זה הכרח. כן, ואני יודע שזה לוקח אותך אפילו מאוד מאוד אחורה, נכון, אפילו בהיסטוריה המשפחתית וככה הכל מתחבר כזה, נכון? את דיברת על... כן, הפעילות שלי הזאת היא נובעת מההיסטוריה המשפחתית שלי, מהורים ניצולי שואה, מפליטים, ואין ספק ש... מתוך החינוך הזה ומתוך ההיסטוריה של ההורים שלי אני פועלת. ומתוך חינוך דתי שהוא לא פשיסטי. מה זה חינוך דתי, אורלי? מה? מה זה חינוך דתי? איזה... איפה גדל? חינוך שהיום זה כבר לא מה שהיה פעם. פעם זה היה מפדל והיו בו אנשים קצת יותר נאורים. כבר שנים הוא מדורדר והולך למשיחיות. כן. קיבוץ הדתי. אבל לקחתי ברצינות שאמרו לי ואהבת לרעך כמוך. ולקחתי ברצינות עוד כמה דברים שאבא שלי היה אומר לי. אולי גם במקום שאין אנשים היה את האיש? זה הוא לא אמר, אבל הוא היה אומר לי תהי בן אדם ותגידי את האמת. זה המנטרה שלי בחיים ממנו. אורלי, אבל את יודעת, אבל להיות פה, להיות כאן בסביבה הזאת, זה גם חושף להרבה ייאוש ורואים גם הרבה עוולות והרבה דברים קשים. אנחנו עמדנו ביחד בקיץ בטרנספורטים של גירוש של פליטים שבעצם נסעו לדרום סודן, ואנחנו יודעים שלפחות 9 מתו מאז. זאת אומרת, רואים גם דברים טובים וגם דברים קשים נורא. איך שומרים על הנפש? לא יודע, לא להתייאש, לא יודע. בזכות אנשים נפלאים שמסביבך, קודם כל. שמחזקים, ובזכות ההבנה שגם אם קשה עדיין יש לך מה לעשות ואתה יכול להראות לאנשים הפליטים ואנשים החלשים שיש מי שמאחוריהם, יש מי שדואג להם, וזה בכלל, החיים שלנו הם טובים לעומת שלהם. אז גם אם אתה רואה מראות קשים ודברים קשים, אז הלאה. כן, זה מקסים, אורלי, מזל טוב. תודה. חיבוק בשם כל מי שמתרגש מהעשייה המאוד לא מובנת מאלה הזאת, באמת, והמסורה הזאת שנמצאת כאן במבול, בטוב וברע. תודה, אורלי, תודה. טוב, אנחנו ממשיכים, שמעתם את אורלי. יגאל שטיין היה כאן בתחילת הערב, לא הספקנו, הוא הלך, היום בן שלו ישן אצלו והוא היה צריך לנסוע הביתה, אבל אתם רואים, יש כאן עכשיו עוד חלוקה, פעם של כיבודים אחרים. יש פה גם סופגניות. יש פה מלא סופגניות. אנחנו מגיירים אותם. לא, בצחוק, בצחוק. יש גם כאלה. אנחנו ככה קצת עדינים עם לצנם פליטים. פשוט בצורה שלא תפגע. אבל... אנחנו... נזכיר לכם את הצ'אט שלנו, אנחנו עוד מעט סוגרים שידור, ככה האירוע פה עוד מעט מסתיים, אבל סתם בא לכם להעיר, להגיד, להגיב, איפה זה פוגש אתכם, אתם יכולים, יש לנו צ'אט, נשמח. אנחנו בגינת לוינסקי, הדלקנו נר קודם, וגם חגגנו יום הולדת לאורלי,
עוד מעט, אחרי. וזהו, אני חייב להגיד שזה מרגש גם בגלל מה שהיה כאן קודם. איזה כיף זה להיפגש עם הקוטב האופטימי הזה אחרי קוטב אחר שפגשנו קודם, שהוא היה כל כך, באמת, כל כך, גם הוא כואב, אבל הוא לוקח את הכאב שלו למקום שבוחר לסנוע ולהפריד ולדבר על למה לא. מה, יובה, אתה רוצה להגיד לנו משהו? נראה לי שיש לך מה להגיד, אפילו אם אתה לא יודע עדיין שיש לך. לא סתם באת לפה, נכון? תהיו טבעונים. אפשר לא עוד אחת. לא, זה גם בסדר, אבל... מה, מה הביא אותך לכאן היום, יובל? היית כאן גם קודם, גם כשהייתה כאן ההפגנה, נכון? וגם נשארת... זה? הגעתי, כאילו ראיתי את האירוע אתמול, ונשאר אמרתי להגיע, ואני חבר טוב. מה, למה? למה היה חשוב לך להגיע? יש לנו, אנחנו עושים עוול לקהילה של הפליטים, ואנחנו מתייחסים אליהם כאל מסתננים לא חוקיים, וכאשר מגיע מישהו שהוא בא להתחזות ולעשות הצנה פה ולעשות להם רע, אני חושב שבתור כל השפוי אנחנו צריכים לצאת חוצץ נגד זה. ולא באנו, אני לא באתי להפגין נגדו, באתי לתמוך יותר בקהילה הקיימת. אתה יודע, שמענו שם גם קולות של אנשי שכונה שביטאו כאב, זאת אומרת, אני תוך כדי הפגנה שמעתי גם דברים גזעניים שנורא נורא היה לי קשה לשמוע אותם, אבל גם כאב שככה, אתה יודע, המסקנה, השורה התחתונה שלו היא מבאסת, זאת אומרת, הם לוקחים את זה למקום של שנאת זרים, אבל הכאב עצמו הוא כאב, זאת אומרת. הכאב הוא כאב, יש כאלה שעוברים פשעים ונעברים, אני מול להסתובב את הכאב. לא, זה בסדר, אני פשוט רוצה שברקע יראו, אתה יודע, במקום סתם נוף אנשים. אמרנו שהכאב הוא כאב, הוא כאב אמיתי שבא מפשעים שהם עברו כנראה על ידי האוכלוסייה המקומית שכרגע מסתננים, אבל אנחנו צריכים להגיע ולראות מדוע זה קרה, והמדוע יותר חשוב, והמדוע זה שאנשים לא עובדים ואין להם כסף לפרנס את המשפחות שלהם. אני יודע שלי, אם לי ייגמר הכסף, גם אני אגנוב. אז מה, נגרש אותי לחזרה לגרמניה? אז לא נראה לי... כן, צריך להגיד גם שזה שהם לא עובדים, זה גם חלק ממדיניות שלא מאפשרת להם לעבוד. זאת אומרת, זה דברים שהם מכוונים מלמעלה. זה למרות שבית המשפט פסק שמותר להם, אבל עדיין שמתקשרים למשרד התמ"ת, הוא אומר, לא, אסור, תקבלו כאן קנסות, אז עדיין... מייצרים איזשהו ערפל כזה שיגרום למעסיקים לבחור לא להסתבך ו-to be on the safe side, נכון? כן, וגם אפילו עצם הריכוז של כולם בשכונות בדרום תל אביב, זה אולי איזושהי אמירה ממשלתית או בחירה ללבות את האש. זה כמו המעברות של שנות ה-60, אם לא טועה, שגם שם הייתה רמת פשיעה מאוד גבוהה, כי הם חיו באותם תנאים פה, כי אתה יחד לדירה של פליטים, ששישה, תשעה אנשים גרים שם. כן. לא נעים, אז כן, אם היה לי ילדים, אז גם אני הייתי גונב. וואלה. אין מה לעשות. צריך לדאוג להם, שבמקום להביא 2,200 עובדים לפני חודש, תאילנדים שעבדו בחקלאות, תביאו 2,200 פה, תוך 5 דקות תוסף. יש להם פרנסה, לא יצטרכו לגנוב. וואלה, יובל, ויש לי עוד משהו שאני רוצה לשאול אותך, אתה יודע, כשאנחנו מעלים נגיד לחדר מצב, אנחנו מתעסקים בנושא של הפליטים, אז הרבה אנשים גם מפרגנים ומתרגשים ורואים איך זה קשור, אבל גם לא מעט אנחנו מקבלים תגובות של מה אתם מתפזרים לנו ומה הקשר בין פליטים לצדק חברתי למשל. אני לא יודע, יש לך איזשהם תובנות בעניין הזה, איזשהם שני סנט יתרום לנו? אני אהיה מאלה שמפרגנים. אוקיי. אתה רואה איזשהו קשר בין הדברים? אני רואה קשר, אנחנו נמצאים באותו מרחב שמוזנח גם על תושבי כביכול מדינת ישראל. כאילו גם הכאב של האנשים המקומיים שיוצאים נגד הפליטים זה כאב שנוצר עקב המצב שנוצר בדרום, של עוני, של קושי יומיומי של לחיות. אז אם אנחנו מדברים על צדק חברתי, אז לדאוג גם לפליטים, כי אז זה ידאג גם לנו. אם אנחנו נדע לדאוג להם, אנחנו נדאג לדאוג לעצמם. כן, כי בעצם כשהלב גס, אז הוא גס לכולם, אתה אומר. כן. אוקיי? תודה, יובל. תודה. תודה. טוב, אתה רואה, יצא, היה לנו על מה לדבר. טוב. קודם, צחקת כשאמרת את... מסכימה בכל זאת, אבל? כן? מסכימה, די, את מסכימה. אהלן, אנחנו צדים פה, באמת? לא, אבל רק כמה שאלות קצרות כאלה, את מתנדבת כאן הרבה זמן? 4 חודשים. אוקיי, כאילו יחסית מהחדשים, לא? זאת אומרת, כי יש כאן... ומה, אבל פה לא סופרים את הזמן, סופרים את הלב. וואלה, ונראה שיש לב אם את עושה את זה 4 חודשים. ומה, מה הביא אותך להצטרף ככה לפרויקט הזה? ראיתי צילומים. מה שקורה פה. כן. טוב, צריך להגיד, את יודעת, לפעמים בשוליים יש אנשים שכאילו מבקרים את הגלי ככה השתמשה, או אני לא זוכר, חנה, מישהו מהם השתמשה במילה יחסי ציבור. אנחנו עושים יחסי ציבור לפרויקט בזה שאנחנו מעלים תמונות, אנחנו...
אבל צריך להגיד גם, והם אמרו את זה קודם, שיחסי הציבור האלה הם חלק ממה שמחזיק את הפרויקט הזה בחיים, כי יש פה גם שחיקה, ולא פשוט לעשות את הדבר הזה, וחלק מזה שאנשים ידעו על זה ויתרמו, או פתאום כמוך, יראו תמונות ויבואו, זה במרכאות יחסי ציבור האלה, נכון? זאת אומרת, יש פה משהו שהוא... אני לא קוראת לזה יחסי ציבור, כן, זה... אני קוראת לזה עדויות מהשטח. נכון. זאת אומרת, משהו שכאילו אתה פוגש אותו והוא מפעיל אותך, ואז אתה אומר, אני רוצה להיות חלק, זה מה שקרה לך. וואלה, ומה מה פגשת פה כשהגעת ונניח הפתיע אותך? בדיוק לסמס לך ב... או לטובה, או את יודעת, לא לטובה, אבל... לא, סוג של סדר, יודעים בדיוק מה צריך לעשות. להביא אוכל, להכין אותו, להגיש אותו. נורא פשוט. משהו ענייני ומתוקתק. כן, ומאוד... זה פעולה של מלאת מין ידידות כזאת, זה מאוד פשוט, לא צריך להפגין שום דבר. איך אבל עושים את זה לא טכני? כי אתה פוגש אדם שזה אולי החיוך היחיד שהוא פוגש ביום במציאות די עגומה כאן, אז איך כאילו... אני בכלל לא עסוקה באיך לעשות את זה. מה, פשוט? פשוט מה? מביאים את הלב. מביאים? אוכל. אוקיי, כן, אוכל, אבל מגישים אותו באופן שהוא... בידידותי, באופן טבעי. אוקיי. כן. מה, יש פה איזה דברים קטנים, נגיד, שמרגשים אותך כזה? זאת אומרת, דברים שקורים, או את יודעת, בעצם המפגש? כן, אני 8-4, אני איתן, אני צריכה חוויה מתנגדת שומעים. כל פעם דברים ששומעים, משהו שמישהו אומר. איגל 2 לפני איזה שבועיים שמעתי אותו אומר פיקניק מותר לעשות, אנחנו לא נהיה מוצא כי יגידים שזה לא חוקי, אבל פיקניק בגינה ציבורית תמיד מותר לעשות. אז שתופס את זה ככה ש... זה למשל שורה שמאוד ריגשה אותי. כן. כאילו להיות מין נחוש כזה ולמצוא לזה את ה... לעשות את הדברים שיש לנו זכות טבעית לעשות אותם. כן. זהו, צריך להגיד שזה מלחמה לא רק עבורם, זאת אומרת, זה קודם כל מלחמה עבורם, עבור ההישרדות שלהם, עבור הכבוד שלהם, אבל גם איזושהי מלחמה על המרחב הציבורי שנורא מנסים למשטר לנו כל הזמן, נכון? כן, במיוחד בעיר הזאת. נכון. אז כשאתה מבין מה הזכות שלך ואתה מממש אותה, אתה מתעקש גם להראות לזולתך שזו זכותו, כי הוא לא ידע קודם, כי העלימו ממנו שזו זכותו. וזה דברים שהם... כשאתה מבין אותם, כשהם מיושמים הלכה למעשה על ידי אנשים פשוטים, בין ידידים, במובן הזה זה דברים מאוד מרגשים. אבל זה לא שאתה מתעלף כל הזמן מתרגשות. כן, אני חושב שמה שמחזיק את הפרויקט הזה, זה אולי גם, זאת אומרת, כשאתה עושה משהו לאורך זמן, אתה צריך גם לשמור על עצמך, זאת אומרת, דווקא הפרקטיות וההתמדה, כאילו עם קצת מקום להתרגשות, זה מה שמחזיק את זה, זאת אומרת, לא תסמונת את המציל, המתרגש וה... אבל אתה יודע שגם יש פה בעלי תפקידים. אני יודעת שאני רק מתייצבת עם שקיות ירקות, ויש פה אנשים שגם יש להם את האחראי משמרת, שהם מובילים, שזה ג'וב, זה ממש ג'וב, זו אחריות, זה תפקיד שגם דורש זמן ותכנון ואחריות. כן. אז בלי הניהול הזה זה לא היה מתקיים. כן. שומר על רצף וכו'. וואלה, אתה יודע, דברים... לא, התובנה של קודם הייתה נורא מעניינת. האיש של לפני עכשיו. ורק תגידי לנו איך קוראים לך, מסכימה? מורן. מורן, תודה מורן. תודה, אני אבי, תודה. אוקיי, שמענו ככה דברים מעניינים. אני בסדר, אבל עכשיו, אורנה, את רוצה לדבר איתנו אבל אורנה? קצת בכל זאת, אולי טיפה? היום באתי, תודה. מהלב, לא מהלב. אוקיי. לא קשור, זה לא סותר, גם היא באה מהלב והיא דיברה איתנו. אוקיי, בסדר, אנחנו נכבד. רק נגיד שאת מקסימה ואת אורנה אנג'ל, ואנחנו מכירים קצת, נכון? כבר מפעילויות, תודה. אני רציתי לדבר עם ליאור, אני מקווה שהוא יסכים לדבר איתי. ליאור הוא אחד הפעילים כאן, והוא בן זוג של מיטל שקודם דיברנו איתה. והם שניהם פעילים מאוד מאוד מהלב, כולל מעשה מאוד מיוחד שהם עשו בערב יום כיפור האחרון. הם פשוט החליטו להעביר את הצום באוהל. בפתח מחנה הריכוז במובן של מרכזים אותם שם של הפליטים, אתם יודעים, המחנה שבו מחנות המעצר, המכלאה, לרכז את הפליטים בנגב כאקט של מחאה, והם תלו מלא מלא שלטים שם ואף אחד לא נגע בזה כי זה כיפור ואסור, והם פשוט הביאו איזושהי מחאה באופן מאוד טוטלי כזה של להיות שם לבד, בכלום.
ואני מחפש את ליאור, שגם אחר כאן... הנה הוא, לא. ליאור, בואי נע. אני רוצה שדבר איתי קצת. אתה מסכים? מה, סיפרתי לך דברים קודם, בלי שהיית. מיטל, תשכנעי את ליאור לדבר איתי קצת. ליאור, אין סיכוי שליאור ידבר איתי קצת? איתה אני לא מדבר. שים לב. מה? אם אתה לא מדבר איתי... אז הוא גם מהמם הזה. שלוש שעות. בואי, מי שישמע. אני קודם סיפרתי, רגע, תספרו, אבל אני אגיד לכם מה אני רוצה לספרו. קודם סיפרתי את זה בשמכם, על יום כיפור המיוחד שעשיתם, כי באמת, זה משהו... אני כבר... ליאור, תדבר איתנו. מה? לא, מאמי, אני מתחילה להרחיק את המעריצות. אני בסדר, מה שאתה את רוצה גם לדבר איתם עוד מעט? לא? הלאה, נוגה. אבי, אנחנו במשבר בזוגיות. תודה, תודה. משבר בזוגיות בגללי? טוב, אנחנו לא נביך אותם יותר, אבל הם מהממים, ושמעתם קודם ביום כיפור, הם פשוט עשו משהו מדהים. והם בכלל עושים פה משהו מדהים כל יום, בהתמסרות מאוד מאוד גדולה. זהו, נראה לי שככה סקרנו פה פחות או יותר את כל מי שמסכים לדבר איתנו. יש כאן מלא שלא רוצים לדבר איתנו. אבל העסק פה ככה מתחיל להתקפל, אתם יודעים, זה בדרך כלל לוקח שעתיים בערך, וזה לא אומר שכשפתאום יש גשם אז לא רואים כאן את אורלי באמצע הלילה, בא לראות שלא יודע, להביא לכאן יריות ניילון שאולי יגנו על אנשים, או לדאוג שמישהו, לא יודע, יקפיץ לפה איזה סוודר או שק שינה או משהו, אהלן. אנחנו... יעל ואילנה, מעניינים. אילנה, את רוצה לדבר איתנו קצת בכל זאת? כמה מילים? אמיר מאשר לקחים. מה זה אם אמיר מאשר לך? גם זה הולך לגנים. יש פה דברים שנשארים, הולכים לגנים. יש כאן, כמו ששמענו קודם, יעל גבירץ, גני ילדים. כן, יקירי מחמדי. אילנה, תספרי לנו קצת ככה, את מהוותיקות כאן, נכון? אני שנה חוגגת פה. ואיך מחזיקים שנה מול מראות לא רק קלים, זאת אומרת, זה גם כיף ומרגש כמו עכשיו, אבל גם... בעיקר זה... נתקלים פה ב... זה דורש הרבה תעצומות נפש. מה? כי מה? אבל יש מטרה, יש... למה זה דורש תעצומות נפש? בהתחלה זה היה מאוד מאוד קשה. לראות תורות של אנשים, זה לוקח אותך למקום מאוד קשה לסבול את זה, זאת אומרת, הדעת לא סובלת את זה. כן. ואחר כך מתרגלים למראה, ואני לפחות עשיתי איזשהו מחסום רגשי. זה לא ממש עבד, בשלב מסוים פשוט הלכתי הביתה ולא חזרתי תקופה. כן, כי מה? כי מה היה קשה? זה מסקרן אותי דווקא בגלל הרגשתי, סליחה רגע. כן, בסדר, יש פה טלפון בלייב. יש פה מוצם. אוקיי. הרגשתי, איך אומרים? זה עומס רגשי מאוד גדול שהיה לי קשה להתמודד איתו. אבל מה, אני כאילו מנסה להבין מה עושה אותו, זאת אומרת, ממה מרגישים את העומס, מה... העצב, החוסר צדק. אוקיי, מה, נחשפים פה לדברים קשים. החוסר צדק בעולם, זאת אומרת, אדם שהוא רודף צדק כמוני לא יכול לסבול זוועות כאלה. כן. בזה ש... מבחינתי כולם שווים, ולא יכול להיות דבר כזה, האטימות של, של הממסד. והיה פה חורף מאוד קשה, גם עכשיו יש פה חורף מאוד קשה. אז זהו, היה חורף מאוד קשה. האדמה פה בוצית ואנשים ישנו אליה הלילה. אז הבאנו קצת צמיחות, היום אספנו הרבה דברים מתורמת חמודה. אוקיי. והבאתי את כל הבגדים והדברים שהיא תרמה למבוגרים לפה, ואת שאר הדברים לגן. כן. לשאלתך, בשלב מסוים אני החלטתי... כשראיתי שמאוד חסר לי, כשלא באתי כמה זמן, החלטתי שאני אעשה משהו עם הילדים ולקחתי על עצמי פשוט לדאוג לתרומות, כל התורמים שרוצים לתת לילדים עוברים דרכי ואנחנו משנים הכל לגני ילדים שפה באזור, תנאים מאוד מאוד קשים, אבל החיוך הזה שאני מקבלת מהגננת או הטלפון או טלפון מתורם לא נפסק, אין לזה מחיר, זאת אומרת, מה שאני מקבלת הוא מאוד מאוד גדול. כן. זו התרגשות מאוד גדולה להיות חלק מהדבר הזה, ולהיות חלק מהמשפחה. כן, זה מרגיש כמו משפחה. ביי. מרגיש כמו משפחה, כולם בורחים עכשיו כי הגשם מתחיל, נראה לי גם. אני לא מפחדת מגשם. כן. זה משהו מקסים. באמת, ואמיר,
אמיר, אתה גם רוצה לדבר איתנו אולי קצת? אני עוד גשם עכשיו. זה שנייה, שתי דקות או משהו. ספרי לנו. ואני, אנחנו צמד חמד. אוקיי. אנחנו משנים ביחד כל רוב התרומות שמגיעות מאנשים שלא יכולים... משנעים. כן, אוקיי. שלא יכולים לבוא בעצמם. מה, מישהו שרוצה לתרום שמחה או רוצה לתרום משחקים או... משחקים לילדים, אוקיי. לבוא אליי. אני דואגת שזה יגיע למקום הזה. אז אנשים, באמת, אם אתם רוצים לתרום, אפילו סתם, ערב אחד, בלי להתחייב לכלום, לבוא עם סיר של משהו כיפי ומהלב שבישלתם, או איזה בגד או שמיכה שאתם לא צריכים, או משחק לגן ילדים, תביאו אותם לכאן, בין 7-9 כל ערב, וביום שישי ב... מה? אה, לא? לילדים עדיף לפנות אליי. אילנה? לאילנה ענבר. חפשו אותה בפייסבוק, אילנה ענבר. ואני לא מקבלת הודעות, חסמתי את זה, אבל תקבלו את המייל שלי. כן, מי שרוצה יגיע. מי שרוצה יגיע, דרך מרק לוין. נכון, נכון. ביי, ביי, וואי, מתחיל לרדת לנו גשם, אנחנו נראה לי נצטרך לסגור את השידור. אילנה, תודה, תודה, שעל השיתוף גם. חברים, אנחנו נסגור פה, נראה לי, ככה די מתקפלים פה, ונראה לי שאני גם אעזור לקפל, כי כולם פה נרטבים עד לשד עצמותיהם עכשיו. וואו, איזה גשם, אבל... וזה עצוב לחשוב שכולם הולכים הביתה, ויש פה פליטים שאין להם לאן ללכת, אני קצת אראה לכם, אנחנו נלך אולי לשם, יש פה פליטים שמתארגנים לשינה, אנחנו הולכים רגע לאזור המגלצות, אנחנו נעשה את זה בצורה לא פוגענית, זאת אומרת, לא נחשוף פנים, אבל נראה מרחוק קצת כדי שפשוט תבינו. הם מחפשים פה את המקומות שהיותר מקורים, אתם רואים, יש כאן מתקן משחקים עם רשת צל, שהיא לא באמת מגינה מגשם, היא מגינה עכשיו נגיד עדיין לא ממש יורד כאן, אבל... בתוך, אבל כן, מרגישים, אני עומד מתחת ומרגישים את הטפטוף, ואני לא רוצה לפגוע באף אחד, אבל תסתכלו רגע על משהו, אתם רואים, יש כאן מגלצ'ה, ובמגלצ'ה הזאת ישן אדם עכשיו, אני לא מצלם את הפנים שלו, אז אפשר לראות, וגם לאורך המגלצ'ה פנימה, בפנים ישנים עוד אנשים, זאת אומרת, כל מילימטר כאן של המגלצ'ות האלה עכשיו מלא באנשים, ואתם רואים, זה מנוילן למעלה, כדי שכל מקום שאפשר להסתתר בו מהגשם, יש בו אנשים, אתם רואים, יש פה שמיכה של מישהו שישן בה, ויש פה רגל של מישהו שישן יותר למעלה. אני לא רוצה להראות פנים, אבל יש כאן אנשים, אתם רואים, שפשוט ישנים כאן כי אין להם איפה לישון אחרת. אהלן. English you speak? Hebrew? Small. What? Small? I'm showing a little bit so people at home will see what happens here and maybe they will help. Hi, Shalom. Ah, Shalom. Hi. I'm just taking some pictures, no faces. No, it's okay. Okay? Me here, it's okay, my face, everything is okay. Yeah, you wanna talk with us maybe? Why not? Because what's your name maybe? My name is Adam. And where you came from? I come from Sudan. From Sudan, how long you are here in Israel? Me, I have here like, exactly, I have like 7 years. 7 years? 7 years, yes. Okay, and what, in all these 7 years you sleep here in the garden or no, only now? No, before me I have job in... Kibbutz Ilot. In? Kibbutz Ilot. Kibbutz? In Elat, you know, in Elat. Oh, in Elat, yes. Okay. After, you know, because I make job over there like 4 years. Yeah. After me, I come here. Okay. Yes. Why? Because you don't have a job, so you cannot home or what? Before, I have job in the Timna, in a... In Timna? Mine, okay. In the Ramon mine. Yeah. Ramon after tell me, you know, over there's job is going, you know. Yeah. It's not you know, it's job because job over there, yeah, I have winter, I have summer. Yeah. But I make job over there like 3 years. After I come here because I tell me over there is job is I think it's over. It's, no more. Yeah, it's not more, but yeah. Because tell me over there is job is go down. You need wait after like you know. Yeah. But me I tell him, you know, I take like raised, you know, like, like 2 months, 3 months, something like this, because, you know, I need to get, you know, my life, you know. Yeah. After I come, you know, in the kibbutz, you know, they tell me... Which kibbutz? Kibbutz Ilot. Ah, Ilot, okay, yeah, I remember there were people from Sudan there. I go, you know, but me, my home in the kibbutz Ilot. Kibbutz Ilot, they tell me now, over there, kibbutz, you know, is closed, you need... take all people outside. But really? Me, yes, but me, I tell him now me, I go where, because now okay. I don't have home here, I go where exactly. You tell me, you know, go find some place, you know. And you sleep here in the garden? No, after I go Elat, in the city. City Elat, you know. Okay, but yeah. You know, after kibbutz, you give me like home in a city Elat. Yeah. You know, okay. But me, I tell him, you know, I need to get, you know, wife after you know I go back, but you know me now I make, you know,
in the my life, you know, I need get better in my, yeah. my life. And you know? I want to ask you something, Adam. What yes. what made you come to Israel? I mean, why what was the reason for you to yes. leave Sudan and come to Israel? No, me before in Sudan, you know, because you know yeah. Sudan exactly what happened in Sudan. You know, also, you know, exactly, you know. Yeah, but it's a big country. So where you Sudan came from? You came from where? From Nuva? From me? No, yeah. me. Yeah. Me from Darfur. From Darfur. From Darfur. Oh, so in Darfur there is a genocide. Yes, in you know this, you know where Darfur, where you, yeah. you know this, you yeah. know almost, you know. Me, I you know from Sudan, I come in Egypt. Egypt, I stay over there like 2 years in Egypt. Okay, after Egypt, I come here. And what made you leave Egypt? I mean, why you left Egypt? What was bad in Egypt? Why I leave Egypt? You know, yeah. because I stay over there like you know like 2 years. I don't get my life better. Okay. You know? I need to study. I need you know I have family. Yeah. I have this. I need I get you know this almost. After you know after I you know I go you know like. You know, you have enough, you know, you have place for, you know, exactly, I forget, you know. What is it? After Egypt, you know, I go in, you know, United States, it's open like office for, you know. Immigration? No, UN. Okay, UN. UN, you know, okay. I go, you know, I, you know. I get letter in the UN from for you know like you know like not letter you know like form from okay. from America yeah okay. I make form everything I need to go America after you know I don't get my form goods you know after I come here yeah also you know I make a form from Australia, but also I don't get, you know, yeah. I don't get over there formally, yeah. help me, you know, after, you know, I come here. Okay, but Adam, yes. I want to ask you about here, about now. Yes. Now, I mean, you have a house, you have a home? Me or? Now, really, I don't have home, I don't have nothing. You sleep me, here in the garden? I sleep in the but garden. But why? Because you in the past you had a place to stay. No, because, you know, in the Arab mine, you know, you tell me, you know, you go anywhere, you make a job, you know, anywhere, you know, yeah. make like you know, like army something, you know, yeah. you know, like army, you know. Yeah. You no, know? But now here you don't have, a, you are here now, because you don't have a job, you are here? No, me here with, you know, Asaf. Yeah, Asaf, Irgun Siyo Al-Aplitim, yes. But me, I tell before, you know, I have over there in the kibbutz, this kibbutz like my family. Yeah, you know, kibbutz Eilot. Kibbutz Eilot, kibbutz Eilot, yeah. like really, you know, like my family, you know, yeah. like my place, you yeah. know. But you move me over there in the kibbutz, you tell me, you know, go Eilot. But yeah. me, I tell you now, I go where it's that, I yeah. don't have home, I don't have everything, you know. I see. Me, after I get it, like, you know. Yeah. You know, so what? You're now not in a good situation. No, really now is I am. You know, I am angry. I'm angry. Really. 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 Why? Because I stay in the kibbutz like 7 years. You know, after you tell yeah. me go, I and go you, where? Yeah. I don't have home. I don't have nothing. After and now, after me, I get my life. You know, like crazy. Really. Right. And now I, that I you are get, in, yeah. No, now, I get really. You know. Really. Because really. And now that you are in Tel Aviv, you don't find a job? No, I find in the, you know, I after, you know, kibbutz give me job in the area. Yeah. No, know? But now that you are in Tel Aviv? Now in the Tel Aviv, you know, me here, I how much time you are here in here Tel Aviv? Now I help people yeah. here. Okay. You know, because, you know, in the, you know, kibbutz Eilot also, you know, and my job in the Arab mine, they tell me, you know, make something, you know, because yeah. I don't want, you know, you don't want to know you know. Okay. I tell them okay, but if I help these people here, you know, also I have yeah. like you know I have here like I have like family here. Yeah. You know I have family here, but also my family, you know, is you know life here is very difficult. It's difficult really. Yeah. For us, you know, now me here also I now me I'm sick here now, you know. Really. Now I'm sick here. Also I have family. You have you know like. Children don't have home. Where? Now here, trapped here. I don't know here now. You have job. You don't yeah. have job. You have food. Don't eat. This, and all this, you know, it's very. Yeah. You know, but now here me I stay here because I help people here. You know. Yeah. Because you have people here, you fighting this.
Kibbutz, you tell me you need to stay here, you wait, you know, until I get something for me. But me, you know, I stay here because, you know, because also me, I need to get my life. I want to understand exactly what happened to me like this, why. Yeah. You know? It's difficult. For me, it's difficult because now you see rain, yeah. You know, you don't have copper, you don't in a couple for, you know, for yeah. Less, like a blanket, you know. Yeah. You don't have? Everybody don't have, but 4 years of day I get some woman, you give people, all people here, like blankets. Blankets. Wow. For everybody here. Yeah. I give. Anybody, two blankets, yeah. You know, wow. I give him also, you know, like food, this, yeah. I help people, you know, I make my life, you know, yeah. But, you know, like this. Yeah, I want to show them maybe the, you know, the how people live here. I mean, no faces, but just, you know, just the, just to show the, you know, אתם רואים, יש פה מתקני משחקים שנועדו לילדים, אבל בעצם גם הם תופסים בהם מחסה עכשיו, כי אין איפה לישון. ואתם רואים, יש כאן אנשים ששרועים על סמיכה. התנאים פה הם מאוד בסיסיים, אתם רואים, קרטון שמגן מגשם, ניילונים שמגנים מהגשם, מתקני משחקים שבעצם אטמו אותם, ובפנים יש אנשים, I don't want to disturb them, but there are people inside, יש שם אנשים בפנים, עם סמיכות, אני לא רוצה, אתם רואים, רואים כאן, לא נעים לי להפריע לאנשים, חיים שלהם קשים מספיק, אבל אתם רואים, נעילנו כאן את הכל, ואני יכול להגיד שלפחות הפסיקה האחרונה שהתקבלה לפני כחודש בעירייה, בבית המשפט, מונעת עכשיו מהעירייה לפנות אותם מכאן ולהחרים להם סליחות, המציאות הייתה עוד יותר קשה. והגשם פה עכשיו מטורף בחוץ, אני לא יודע אם אתם מצליחים לראות את זה, אבל יש פה גשם מטורף שמצליח לעבור עכשיו גם את הסככה העלובה הזאת, שאני אומר עלובה במובן שהיא מחוררת כולה ו... Also I get some guy, נהיה פה מטורף, פשוט מטורף. כל אבי. Yeah. Also, this guy also helped me, you know, about my family, you know. אתם really need help me about these people here. I just want to show them, תראו, יש כאן אנשים שמתקבצים, אתם רואים? מתקבצים כאן עכשיו, גשום כאן בטירוף. אנחנו עכשיו מתחת לסככת צל כזאת, אבל כמובן שכשהגשם הוא כזה מטורף, הוא חודר גם אותה. ואתם רואים, יש כאלה שיש להם מעיל, ויש כאלה שאין להם מעיל, וסמיכות. לצלם? לא לצלם, אוקיי. בסדר. ואתם רואים, המצב הוא לא טוב, כאילו לא טוב. אנשים פה, אתם רואים שהם מגנים על עצמם. אם נציץ רגע בפנים, I know. אני רגע, אני רואה פה אנשים שבלגן, ניילונים ושקי שינה וסמיכות כאן בתוך הכלום. קרטונים, מעט הציוד האישי שיש לכל אחד, ובאמת, המצב הוא לא... This is me, I make it away from all this because of our people. I make here, you know? Yeah. Also, you see here on the side, you see? כן, אתם רואים, אנשים כאן שוכבים בתוך כל הצינור של ה... Also, I need coffee, tea, yeah. People have help. יש פה מציאות מאוד מאוד קשה של קור, של אדם שקם בבוקר ולא יכול להכין לעצמו קפה. בערב אין כאן שירותים, נועלים כאן את השירותים הציבוריים ב-6 בערב, ואם צריך פיפי או דברים אחרים, אז לחפש איפה לעשות. In the morning, you don't give food. In the evening. Only in the evening. Only in the evening. Only in the evening. יש כאן מנה אחת ביום בעצם, שהיא בזכות מרק לוינסקי, אחרת גם אותה לא היה. מציאות קשה. כן, ואתם רואים, יש פה גם חורים פעורים. Yeah, people are sleeping also there, or they don't have anything, yeah. Maybe we'll just take a look and then we'll leave. אנחנו ככה רק קצת מראים, עוד פעם, כן, יש פה איזשהו רצון שלנו גם לשמור על הכבוד של האנשים, אבל גם מצד שני לחשוף. יש פה את ספריית לוינסקי, שהיא גם פרויקט מקסים של... לא, אוקיי, לא רוצים שנצלם. אבל אתם רואים, יש כאן כאילו, המציאות כאן היא מאוד לא פשוטה, בקיצור, מאוד לא פשוטה. Yeah, it's okay? No. לא כולם רוצים שנצלם אותם. אבל, yeah, it is okay, if no, then tell me. Because you have some people in all, you know. המצב פה, עוד פעם, יש פה קצת, וואי, יש פה רעמים נוראים, אני עוד מעט הולך הביתה ופשוט הלב שלי נצבט, כי... אגב, יש פה משהו ששווה לראות אותו, היום היה כאן... you can read maybe in Arabic. יש פה משהו שנקרא בחירות ללא גזענות, איזשהו ניסיון לקרוא לכל המפלגות כאן לרגל השקת קמפיין הבחירות שלנו, בחירות ללא גזענות.
ביום חמישי הזה, ברחוב אברבנאל 5 בתל אביב, יהיה איזשהו ערב שמדבר על איך לנסות לעשות כאן בחירות. המטה למאבק בגזענות הוא קואליציה שמונה 35 ארגונים, שהמטרה שלהם היא בעצם לקרוא לנו לבחור לא בחירות של שנאה, לא בחירות של גזענות. יהיה כאן ערב שיכלול הרצאה של פרופסור יהודה שנהב, שהוא מדהים אגב, ממש שווה לשמוע, סקירה קצרה ומרתקת על המונח הגזעה ומשמעותו ועל הגזענות בתוכנו. מ-21 עד 22, היכרות עם פעילות המטה ואופציות להתנדבות והצגת הקמפיין, שיחה עם הרכזים, הצוות המשפטי, רכז התקשורת וכו' וכו', ואחרי זה מסיבה ללא סלקציה, כלומר לא גזענית, עם מוזיקה. כן, כן, כן. Also I ask you know in the area, I think you know place, you know, need give these people some kumkum, you know, cups. You know, you need to help these people, really, yeah. No one, really, no, because now it's too cold, you know, you need to help these people. Like, also, you know, you know, for... Yeah, tents, you know? Maybe. Yes, you know, you bring these people, you see, really, water. Food, don't have food, for no food here. זה פה קשה, כמובן שיש ארוחה בערב, אבל ארוחה אחת ביום, אתם יודעים, היא נהדרת, היא הביטחון המינימלי שיש לאנשים. You have people, you don't have job, you have people, you see, see, really, see, people, you have sick. זה פה קשה, מצב של הפקרה. One time I give also some guy, you know, you give like knife here, you know, like this, you know. I don't, until now, the new guy see, you don't have job, you don't have, you know, I don't know this life, why, I don't know this. You know, good mission of what? These people like animals. Like a haramiya. I don't know. You have people here, you know, like all people here, like, you know, because you don't have people, you know. You have people who don't have money for, you know. No work, no. No work, yes. You know, you don't have. You have people here, why don't have, why steal? Because you don't have job. You know, because this now, people are still, לאנשים נאלצים לגנוב אפילו, בגלל שאין לאנשים אמצעי קיום בשביל להבטיח את ההישרדות שלהם. It's a very... You tell me now here from Africa, but you need something bad, you know, you need help, not you know. You didn't come here to do something bad. Yes, you come here for good. Better for life, because you have children, you have family, this, you know, you need help. But you come here, you get it life, you know, it's different, it's not life for, you know. Yeah. מציאות מורכבת, כמו שאתם רואים, ויש פה גם את הרגעים האנושיים האלה שיש לאנשים צרכים גם לנפש, למשל לשחק קלפים קצת ביחד. They sleep here because it's more. Because you know, it's also. כן, זה קצת יותר מוגן, אבל עדיין המים נוזלים כאן, כמו שאנחנו מרגישים אפילו ברגעים האלה, כשמטפטף כאן בחוץ. לא מטפטף, יורד גשם בחוץ. זהו, חברים, היה פה ערב מורכב, ערב שהתחיל בגזענות שבחרנו לא לצלם. אירוע שהיה כאן של הדלקת נר של מפלגה גזענית שמנסה לרוץ לכנסת. ושוב אנחנו עומדים מתחת לרשת צל ומטפטף עלינו פה אימים גם בתוך רשת הצל. הנה, ואנשים מנסים להגן על עצמם עכשיו, אתם רואים? בספרייה כאן יורד עלינו גשם אימים מתחת לרשת הצל שכביכול אמורה להגן, אבל היא לא נועדה לזה, היא נועדה לעשות צל, אתם יודעים. טוב, אנחנו נסגור פה את השידור, אני חושב. לא, לא, סליחה, אתה צודק. אני לא רואים, לפעמים כועסים, בטח לא הייתה הכוונה שלי לפגוע בפרטיות של מישהו. לא ברור לפעמים את מי מותר לצלם ואת מי אסור. זהו, אנחנו... אתה רואה את החיים שלי עכשיו? אני אמור להסתתר פה ולנסות להגן על עצמי מהגשם, אומר לנו אדם. כן, אי אפשר להבין את זה, גם כשנמצאים כאן, אי אפשר להבין את זה. אנשים פשוט עומדים כאן עם השמיכה היחידה שאולי יש להם, ופשוט עומדים כאן עכשיו ומנסים להגן על עצמם מהגשם, בעמידה. אני זוכר בשנה שעברה, אנשים עומדים מתחת לעץ, יורד גשם, עטופים באיזה סדין דק ומחכים שהגשם ייגמר. זאת המציאות, והיא פשוט מציאות של הפקרה. בשנה שעברה היה כאן אוהל שהעירייה הקימה כדי להגן על הפליטים, והשנה לא.
כן. But now, not I don't talk about myself, you know. I talk really for all African people here. Yeah. Really. It's very, you know, it's difficult. You know, it's really difficult, man. But you need to give these people, you know. Yeah. Yeah. Something better for life, you know. Yeah. You need to give him, really, you know. It's not a where these people. Yeah, Adam, I think you're saying some very important words. It's good that people will hear it. I know, but I know. It's difficult, but I know because this is not my country, you know. I can't go down. I can't fight for anybody, you know. I need to go down, but also me, I go down, you can't press me, you know. Like, you know, it's not like this. Yeah. Toda, Adam, my battery is almost finished. Sorry, no, this is fine, but it was really important to hear this voice. And I'm sorry that I'm going home now and you have to stay here. No, this is life, man. But no, I tell you, really, thank you, man. Yeah, but I wish people will see it and at least will understand better what is the situation here. You understand better about this people. לא יודע אם אתם שומעים את הרעש, פשוט מטורף. הגשם פה מטורף עכשיו, אתם בטח מצליחים לראות את זה. רואה פה גשם מטורף פשוט. ואנשים בחוץ. אני לא יודע איך אני הולך הביתה וככה, התחושה הזאת של ללכת לבית מוגן כשאנשים פה נשארים בחוץ, פשוט בחוץ, ככה. כמו שאתם רואים אותם עכשיו. לא יודע, מזעזע. הכמויות גשם שיורדות פה, אני חושב שאתם מצליחים להרגיש אותם אולי. מטורף, פשוט מטורף הגשם שיורד פה. והם בחוץ, פשוט ככה, בחוץ. טוב, חברים, אנחנו נסגור פה את השידור, כי תכף נראה לי שגם לא יישאר טלפון עם כמויות המים שהוא סופג. אדם, I want to thank you. No, really, thank you. Thank you. Thank you. For opening your heart and sharing with us your situation. No, for why? Because we really, this you need to talk about this, this thing. I agree with you. No, you need help, you know, you need help. Yeah. You know, but I need, you know, really, you need, almost, you know, you're like, yeah. You need to check something about these people. Yeah. Please, you know, you need to bring, you know, some clothes for water, for rain, you know, you need to bring. אדם אומר לנו שגם בקטנה, גם אם המציאות היא כזאת שאי אפשר שהם לא יהיו כאן, או ברור שאפשר וברור שצריך להילחם על זה שלא יהיו אנשים מופקרים בחוץ, לפחות קוסטי, לפחות להביא סמיכה או לא יודע, מי שיכול לעבור כאן איזשהו יום ומשהו שיקל. משהו קל, לא צריך משהו כבד לאדם למדינה, צריך משהו קל, לא, אתה מבין? כן. Because you need help for rain, for water. For maybe seek somebody, maybe date somebody, maybe no, this life in it. I don't now I see here like you know, like I don't know exactly me where exactly now, you know. Because me before me I come, you know, I see it's life before for me it's really before me I come before here it's really better. Like it's better more and now, you know. But now after I get it, you know, after 7 years, I mean now I get my life, you know, it's going like iron, really, you know, it's going, it's very, very, you know, really, I don't know, you know, but, you know, me, I talk about myself, you know, me, I get this life, you know, for, about my army, you know, this, I think like my army, you know, I don't care about another people, now I talk about myself, you know. I think this is my life, you know. I help anybody. Yeah. If you know, happen you something, you know, happen for everybody, happen something, you need help. Yeah. You know, if you get some guy sick, happen something, you know, is bad, you know, you need help. Yeah. But now I get it. I come here in Israel, I get something, it's really, I don't understand. If you see it, you can't get help. If your dad dead, you can't get help. If you have a job, you can't get help. If you get everything, you can't get help. Why? Yeah. I don't know. You know? I don't talk about color, I don't talk about something, it's not, you know, it's same person, you know? Yeah. It's Israel, in Sudan, in any country, people. It's people. It's not. Human beings. You need know yourself. It's up to you. Who you? Yeah. You know. So that Adam. Really, no. This I think for this, but you know, it's okay. Suppose, I know it's. תודה על המילים שלך. תודה אדם. Also, you know, I get really, you know, I get some guy called Avi. You know, in the Tikva. My name is Avi also. Okay. And but the Tikva, also this guy really, you know,
True, really, you helped me, really, you know. Really? Really, really. You helped. Also, I tell him, you know, me, I help you, also help me about these people here in the garden, you know. But now I try, now I want to try, you know, I help this guy because I help these people here, you know. Yeah. I tell him, you know, because, you know, you have job in the, you know, Mr. Definem, the for you know for Tikva, with the Tikva. Yeah. You know, I tell him, you know, I have people who need help. You know, please make me something. Make me something like something. You know, help me. You know. Yeah. I get some power. I help people here. You know. He tell me, okay, if you can, you know, me also I help you. You can get some power. You help. People here, you know. But now me, I come also here, you know. Also, you know, Kibbutz, he tell me like this exactly. He tell me, you know, because I know Kibbutz, this, you know, is country for everybody, not for you know. Yeah. Also, he tell me, you know, he tell me Adam, you know, me, I see you here like you know, like family. Also, you know. But he tell me, you know, Kibbutz, you can't tell me stay because you know this Israel here. Me, this not. Not my country also. Yeah. I can't, I tell him, no, I want to see it, I want to fight. No, you know. Yeah. He tell me quiet, me also, I give him food, you know. He tell me, I don't know, go make like your army, you know. I tell him, okay. If if like army, I make it everything, this is my life, you know. I Adam, can do, yes. I want to say, אני רוצה להגיד לך תודה על מה ש... No, no, I just want to tell you thank you for your words. Yes. And I will go now, but I'm really appreciate that you shared with